זוכרת את זה כאחד הרגעים היותר מרגשים שחוויתי בקריירה שלי. הרבה מאוד עוצמה ורגש וכבוד ושמחה. והיום העולם עצר מלכת. אגב, לא רק עולם הספורט, אלא העולם בכלל. ומצד אחד זה ממש כאילו מתנפצת לך איזה בועה מול העיניים. מצד שני, ספורטאים אולימפיים, אחד הדברים הכי חשובים שהם ידועים בהם, זה היכולת שלהם לעמוד בסיטואציות מאוד קשות ולא להרים ידיים. קצת יותר מכל בן אדם ממוצע בחוץ. וזה רגע האמת, זה המבחן. ולכן בתקופה כזאת של אי-ודאות מאוד מאוד חשוב לייצר איזושהי מטרה. כי ברגע שהמטרת העל והמטרה החשובה נעלמת, אז לפחות להבין בינינו לבין עצמנו לאן פנינו. ולהסתכל, אתה יודע, לא שנה קדימה, אלא 10 צעדים קדימה. ואיפשהו כשביטלו את האולימפיאדה הרשמית, אז גם הייתה איזושהי הקלה, אתה יודע, כי פתאום יש איזשהו תאריך, אוקיי, זה בעוד שנה, אבל יש תאריך, וזה ברור, האולימפיאדה בקיץ הקרוב לא תקרה. תכנון מסלול מחדש. וצריך לעשות עבודה כדי לשמר את הראש במקום הנכון ואת הגוף בכושר הנכון. אבל אין לי ספק שיש להם את הכל כדי לעשות את זה כמו גדולים. אני מכירה את הסיפור גם של לינוי וגם של סגי. הם עברו הרבה מאוד קשיים בדרך כדי להגיע היום לפסגה ולהיות מועמדים למדליה הזאת. ולכן אני בטוחה שיש להם את הכוח גם להתמודד עם הסיטואציה הזאת. ספציפית בענף ההתעמלות, אחד הקשיים הוא שזה ענף שמאוד קשה לקחת בו פסק זמן. זאת אומרת, אי אפשר רגע לצאת מכושר ואחרי זה להיכנס אחרי כמה חודשים חזרה. והאתגר של המאמנות היום הוא לשמר את המתעמלות בכושר. יחד עם זאת, הן לא אמורות להיות עכשיו בשיא. כי אם הן יהיו בשיא היום, הן לא יוכלו להיות בשיא בעוד שנה. אז זה כבר גדולה של מאמן לדעת לבנות מחדש את התוכנית אימונים. ככה שהספורטאי, המתעמלת, תהיה בשיא שנכון לעכשיו. זה לא הפיק, זה כזה, אתה יודע, איפשהו באמצע. ואז שדברים יותר יתבהרו וכשהאולימפיאדה תתקרב, אז להתחיל לעלות למעלה. המעטפת מסביב לספורטאי מקבלת בימים האלו משמעות הרבה הרבה יותר גדולה. כי ספורטאי צריך להרגיש שהוא לא לבד בסיפור הזה. ואתה יודע, לכל אחד יש צורך אחר, אבל הביחד, ההושטת יד לעזרה, להבין איפה כל אחד צריך אותה כרגע, זה מאוד מאוד חשוב. אני בדיוק אתמול ישבתי עם עצמי בבית ופתאום קפץ לי כזה בפייסבוק הסרטון המלא של אולימפיאדת לונדון. וככה הרצתי אותו קצת, ואתה יודע, יש שם הרבה קהל, וממש הרגשתי את האדרנלין, וזה החזיר אותי אחורה, והקבלתי את זה למציאות של היום. אז לשאלתך, זה נראה לי, זה לא אולימפיאדה בלי קהל, זה לא זה. ואתה יודע שהם אוהבים אותך ומעריצים אותך, וזה נותן המון עוצמה והמון כוח. אם אני לוקחת את זה לקריירה שלי, אני זוכרת שבהרבה נקודות, זה מה שהרים אותי. ידעתי שמצפים לי, שמחכים לי, שאסור לי לאכזב אותם. חשבתי אפילו עליהם לפני שחשבתי על עצמי, וזה מרים מאוד, בעיקר בתקופות קשות. את מתגעגעת לזה קצת? לכל המתח הזה ולכל בטח, כן. תראה, בעיקר לאדרנלין, אני אשקר אם אני אגיד שאני ממש מתגעגעת לאימונים המפרכים של 10 שעות ביום במקרה שלי, אבל לאדרנלין, לתחושה הזאת שלפני התחרות, זה תמיד. תמיד, וזה, אתה יודע, זה ברמה מאוד קיצונית, וקשה למצוא את זה ברמה הזאת בחיים שאחרי הספורט, וזה מה שגורם, אתה יודע, לחקור, לבדוק, ובסוף מוצאים את זה במקומות אחרים.